יהיה איתנו היום גם ג'סי, שהוא מצד אחד כותב ג'ינגלים, ומצד שני עושה גרסאות חדשות ומקפיצות ללעיתים ישנים. אני בטוח שאתם תשמעו את זה, אתם באמת תבינו על מי אני מדבר, וגם, הוא גם פותח דרך חדשה בשם האמיתי שלו, ישי רזיאל. זה השם האמיתי, וגם קצת שירים מקוריים לגמרי. יפה חברים, תודה רבה לפט שופ בויז שלקחו אותנו מערבה. אנחנו כבר נמצאים כאן באולפן עם ישי רזיאל, הלא הוא ג'סי. אנחנו נגיד לו שלום ונסביר באמת מי הוא, מה הוא ולאן הוא הולך, אבל לא לפני שנגיד כמובן לרדיו. ברוכים הבאים, רדיו תל אביב ורדיו חיפה. אנחנו נמצאים עם ג'סי כאן באולפן, ככה נולד בצהריים. בוא נגיד שלום, מה קורה? מה המצב? מה איתך? וואלה, מעולה. כן? חם. חם. לא פה, אבל בחוץ. בחוץ חם, בחוץ חם. בגלל זה הכנסנו אותך לפנימה. התכנון היה לעשות את זה בחוץ, אבל זה לא עבד. איך אמא שלך קוראת לך, ג'סי או ישי? ישי, ישי. ישי, גם אתה ישי, אתה לא ישי, אה? נו, מה? אתה ישי. חצי חצי, אתה יודע. חצי חצי. מתי אתה ישי ואתה ישי? וואו, שאלה יפה. אין לי תשובה. אין תשובה, אבל יש את ה... יש כאלו שקוראים לי ישי, הם בדרך כלל לא מכירים אותי הרבה זמן, ויש כאלו שקוראים לי ישי. בוא נעשה סדר שנייה, בן כמה אתה היום? 31. 31, יפה. היום יום הולדת העברית שלי, אתה יודע. באמת, מזל טוב, אנחנו חוגגים. חברים, לדאוג פה לאיזה קינוח, גם אני אשמח. מזל טוב. תודה. תגיד לי, בוא קצת נדבר שנייה אחת איך התחלת, איך הגעת בכלל למוזיקה, כי אנחנו מכירים אותך בתור אומן שעושה קאברים לשירים ישראלים. נכון. עתיקי יומין. עתיקי יומין, מוציא אותם מהאוב. מוציא אותם מהאוב, ואתה עושה בהם באמת מה שבא לך. את זממי. כן. בדרך כלל. גרסאות דנס. באתי מרדיו יותר. מאיפה הגעת, כן? הייתי שדרן רדיו מגיל 14 וחצי. מה אתה אומר? ונכנסתי לג'ינגלים, ואתה יודע, ג'ינגלים, מוזיקה. בעצם גם יצרת את הג'ינגל וגם ביצעת אותו. נכון, הרבה פעמים אני כותב ומלחין וזמרות שמבצעות אותם, והרבה פעמים... תן לי דוגמאות למה שאנחנו מכירים. אופטיקה. לא נכון, זה אתה? שקרן. אני חופר לך במוח. מה אתה אומר? תעשה לי שנייה אחת את זה עם הכל, אבל האמיתי. אתה רואה טלוויזיה? אתה רואה טלוויזיה. ברור. מבצע בערכיע, זה מה שאני... די, תן לנו עוד זה, תן לנו. די. תן לנו מבצע באלה. תיסע לרודוס רק 299 דולר בלבד. סגרתי בערכיע. ממש טוב, אחי. וואו, יפה. טוב, שליטה קולית יש לנו פה. טוב, עכשיו, אז התחלת מהג'ינגלים, ואז יום אחד בעיר אתה מחליט ל... יום אחד ירדן הרזי הייתה אצלי באולפן ואמרה לי, רגע, אתה זמר מבוזבז. אז... איך היא שמעה אותך שרה, אבל? כי עשיתי לה קולות לשיר שלה, שיר חדש שיצא לפני איזה שנה-שנתיים. ומה שקרה בעצם זה שלקחתי שיר ישן של אדם, אין מוצא. אוקיי. תמיד אמרו לי שאני נשמעתי כמו אדם וזה, אז... ועשיתי אותו, אבל ממש, אתה יודע, אפילו עוד יותר אדם. והיה עם זה סיפור, כי אדם פנה אליי, מאיפה השגת את הערוצים המקורים, אז אמרתי, אדוני, זה לא... זה אני, זה לא אתה, שר. די. וכן, ואז התגעגע. ברוך חשב שזה הוא? כן. לא נכון. כן. זה כבר לא קרה. תשמע, אין מה לעשות. באמת? כן. כשאתה עושה משוטט ברחוב... כן, אז זה יוצא לפעמים דומה. יפה. ואז הוצאתי את לילה של נוער שוליים, ואז הוצאתי דואט עם גיסי פבלו רוזנברג. ותמיד אתה עושה אותם... גיסך הוא פבלו רוזנברג. מה הקשר? אחותי נשואה לו. מה אתה אומר? אז הם הוצאתי איתו את הכוכבים. פבליטו, רואה אותנו עכשיו? פבליטו. רואה? שלום פבליטו, כן. צהריים טובים. האיש והאגדה. האיש ובהחלט האגדה. רומן גדול. וכן, ואחריו הוצאתי דואט עם דפנה דקל כשאת מחאת האוהלים, עשינו את הצילו, את מי הציל את הבית שלי. יפה. ואחר כך עשיתי את... אז בעצם רגע, אז בואו שנייה אחת לפני שאתה נותן לנו את הרשימה, אנחנו רוצים להבין באמת איך בוחרים, הרי יש כל כך הרבה שירים, גם ישנים, גם חדשים. שמע, קודם כל אני לוקח המון זמן, לוקח לי 3-4 חודשים לפחות לעשות שיר, כשבעידן שלנו כל חודש יוצא, אתה יודע. נכון. למה לוקח כל כך הרבה זמן? למה לוקח כל כך הרבה זמן? כי אני עסוק מאוד בג'ינגלים, ברוך השם. הבנתי, עבודה. כן, ואני לא אוהב לרוץ עם מוזיקה, אני מאמין בגישה של מייקל ג'קסון, תוציא פעם ב-4 שנים אלבום, אבל שיהיה טוב. יפה, גם שלמה נראה לי עושה ככה. בוא שנייה אחת, אבל מה גורם לך לבחור את זה ולא משהו אחר? למה דווקא אתה ננעל? מה, על שיר מסוים? כן. לא יודע, זה משהו שאתה יודע, מרגש. למשל, אתה שומע את לילה של נוער שוליים, לילה של נוער שוליים. בגיל שלי, אנחנו גדלנו על זה. זה כאילו, זה שירים שוואי, אנשים שומעים אותם, הם אף פעם לא נמאסים. אוקיי. זה תמיד, וואי, איזה שיר. אז אנחנו פשוט רוצים ככה להפנות לצופים שלנו וגם למאזיני הרדיו, שאם יש להם איזה שיר שבא להם שנעשה איזה חידוש, לחשוב על זה בכיף. לאיזה כיוונים צריכים, אבל לקחת כל שיר מבחינתך זה פתוח? כן. כן, כן. תשמע, עוד פעם, גם כוכבים לא משקרים, למשל, של יגאל בשן, אם אתה מכיר, שעשיתי אותו עם פבלו רוזנברג, הוא שיר אחר לגמרי במקור, הוא שיר שקט, ולקחנו אותו. אין אמת בכוכבים. של גילי. אחר כך זה היה של גילי. גילי ארגוב עשה חידוש בזמנו לזה. הוא עשה את החידוש, הוא לא ביצע אותו מקורי. לא, המקורי זה יגאל בשן, בסרט שרית או משהו כזה. מה אתה אומר? יפה.
אז טוב, אז אני רוצה ככה לפנות אליכם בבית, הצופים והמאזינים. כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, תציעו לנו הצעות של שירים שבא לכם, שיחדשו אותם ויעשו אותם בגרסאות דנס, ואולי ג'סי ירים את הכפפה ו... מייבי. אולי תצודו איזה שיר ככה, ואנחנו נבדוק אחר כך באמת עם הרשימה, נראה לפי טעמך מה מתאים. יאללה, בכיף. יפה. אז בואו תן לנו עוד איזה חוק ככה, שני חוקי אצבע ככה, בשביל שיר ישן, שיר שכולם מכירים. שיר ישן, שיר שמרגש. חובה שהוא ירגש. והכי חשוב, אתה יודע, זה לא כל השירי קריוקי האלו, שאתה רגיל, אני יודע מה, השם מזורחת היום, שיר הפרחה, כל נקל. זה לא שירים לא ש... משהו, לא, לא משהו... לא משהו בנאלי. אולי קצת משהו שהוא נשכח? בדיוק. קצת נשכח, כן, אבל, כן. אבל היה לו את זה. היה לו את זה תמיד. קצת נשכח והיה לו את זה. נסכם את זה כך. זה השירים שאנחנו מצפים לכם לשלוח לנו, ואז ג'סי ירים את הכפפה. טוב, אנחנו... הנה גרסה גם, אגב, כבר דיברנו על גרסאות, כן. שעשית על שיר של גלי אתרי, יחד עם תום רב, תום רב. אחרי זה תסביר לנו גם מה הקשר שלך אליה, ולמה דווקא היא עשתה את זה איתך, אבל בוא נשמע את זה קודם, ככה נחבר את הקהל וגם את המאזינים, ג'סי ותום רב, הכל עומד במקום. הכל עומד במקום. יפה, בוא נשמע, ונראה. כן, בטח, אנחנו נמשוך עוד 5 שניות, בטח, זה עכשיו מתקנים, אתם רואים את הטכנאי? הנה, הטכנאי תיקן. אקשן! יפה, זה היה הכל עומד במקום, ג'סי יחד עם תום, רב, יפה. למה דווקא היא? סתם.
קודם כל, מי זו, מהי? חברה טובה. חברה טובה. זמרת על. יפה. והעניין הוא שיום אחד הגיעה לי, אמרה, בוא נעשה משהו ביחד. אז אמרתי, סבבה, מה את רוצה לעשות? ישבנו, חשבנו, אמרה, או, הכל עומד במקום, אף פעם לא חידשו את זה. Let's do it. אמרתי, יאללה. יפה. כך הרבה זמן, צילומים, עניינים וכאלה, אבל... סחתן עליך. אנחנו רוצים להזכיר לכם שאם יש לכם איזה שירים לרעיונות כדי שנחדש את זה, סתם, יותר רעיונות לחידושים מעניינים, אז באמת זה הזמן שלכם לפייסבוק. אני מחפש דברים שאתם אומרים בפייסבוק. אנחנו נבדוק את זה, פשוט יש יותר מדי. בלי שושנה דמרי וכאלה. בלי שושנה דמרי? בלי שושנה דמרי. יפה. אנחנו רוצים גם, אנחנו גם את השיר לנו פה בהמשך. סינגל חדש שיצא לך, שאתה בעצם מופיע כבר כאישי רזיאל. נכון. No more Jess E. No more. לקחנו חופשה קצת. זה כבר לא קאבר. לא, זה מקורי לגמרי. זה מקורי לגמרי. מי כתב? נכתב ביומיים, כתבתי והלחנתי בעצמי. כתבת והלחנת? וזה נכתב ממש תוך יומיים, סיטואציה שעברתי, סיטואציה רומנטית כלשהי. אוקיי. וזה... שיר חיובי או שלילי? אתה לא הולך, אתה מסתכל על זה. מה זה אומר? אני מאמין שאין כזה דבר, הכל נשאר פתוח מתי. מה אתה אומר? אתה משאיר לנו את זה פתיח, פתוח. שמע את המילים. יפה, אנחנו נשמע את זה מיד, ג'סי כאן, ג'סי, אני נדבק לי על ג'סי. אתה יכול איך שאתה רוצה, באמת. ישי ג'סי רזיאל, לך על זה. טוב, ישי ג'סי רזיאל, זה נראה לי יותר טוב. טוב, אני מזכיר לכם, אנחנו עכשיו פה עם ג'סי כמובן, בהמשך יגיע אלינו, יגיע לנו אורבן ברוך, שעדיין מנסה להקל את זה שהוא כבר לא יגיע לגמר, אז בנות תכתבו לו קצת, הפייסבוק פתוח, לטפו אותו, תעודדו אותו, באמת מגיע לו. כנסו לעמוד שלנו בפייסבוק, חומר מאוד רשמי, אור ואני, מה, לאחר מכן יחד נראה ונקרא מה שתכתבו לו. חוץ מזה, רגע של מיטלמן, המשחק האלמותי, תהל שואם תבוא, יתנגן התחלות של שירים ישראלים, ואתם צריכים לזהות הכי מהר שאפשר כדי להירשם ולעלות לשידור. למשחק הזה סמסו את המילה מיטלמן ל-402 כבר עכשיו. סמסו מיטלמן ל-402 ותבואו לשחק איתנו. לא נמאס לכם כזה כל הזמן לשמוע, אני יודע את השיר, אני יודע את השיר. אז אם תסמסו, תיקחו גם פרס, וגם יהיה מגניב כזה, קצת נדבר. מאיפה אתם, מה אתם? עוד מג'סי, עוד בכלל, אורבן ברוך. יש תוכניות, יש גם את המשחקים שלנו. אנחנו יוצאים לפרסומות, תחזרו אלינו. יפה, שלוש. כן, שוב שלום, מצוין שחזרתם אלינו. אנחנו כאמור כוכב נולד בצהריים, אורבן ברוך בדרכו לכאן, נראה מה עבר עליו כשהבין שהוא מודח. מה סימסו לו בלילה, מה אמרו לו החברים, מה הוא מתכוון לעשות הלאה, זה גם משהו שצריך לדבר איתו על זה. אבל עכשיו אנחנו פה עם אישי רזיאל, ג'סי פור יו. זה גם, תעשה איזה... אתה פותח לאתר כאילו? כן, ג'סי פור יו, זה נשמע טוב, ג'סי. אם מחפשים את החומרים שלך ביוטיוב, אתה כתוב ג'ס-אי. נכון, ג'ס מקף אי. ג'ס מקף אי. ויכולים לרשום גם ישי רזיאל יגיעו תמיד. ישי רזיאל גם יגיעו לחומר של ג'סי? כן, ברור. כי זה אותו בן אדם בעצם. נכון. יפה. עכשיו בואו... ייצור אישיות כזה. בואו קצת דבר שנייה אחת, תשמע, אתה עושה את הקאברים האלה. עכשיו דיברנו בזמן הפרסומות, ואתה הרשית לי גם לדבר על זה. נכון. שבעצם העיקר הפרנסה שלך היא פרנסה טובה, ברוך השם. ברוך השמש. מהקריינות שלך, אתה מפלצת קריינית. אני מקריין, אני עושה ג'ינגלים, זה המקצוע שלי. אתה גם מתחיל מאפס, גם אתה מפיק את הדברים והכל. כן, כן, כן. אני מוזיקאי ואני סאונד ואני עושה הרבה דברים שקשורים. עריכה, כל העניינים האלה, זה הכל עליך. מה שנקרא מאפס. מאפס. אתה מכיר? להכין פסטה מאפס. מאפס. יפה. עם הרוטב, עם הזה. עכשיו אתה... ויש את העניין הזה של הקאבר. אם דיברנו קצת, אמרנו, תשמע, זה... נהיית פרנוסה. תשמע, אין בזה כסף או הרבה כסף. אז זה נטו בשביל הכיף, בשביל הפן. נטו כיף. עכשיו, אנשים נורא חושבים, וואי, הצליח השיר, בטח, אתה יודע... נכון. אבל אלף שוכחים שזה באמת לא שירים שהם במקור שלי, אז המלחין והכותב הם מרוויחים ובצדק. הם מלוגים, ואתה בעצם בליבוד, על זה, כל דבר, נגיעות, זה נגיעות. כן, אתה יודע, מרוויחים כמה שקלים מהופעות, אבל זה לא... וכמה כאלה כבר יש לך, בוא נגיד, ברפרטואר שלך? חמישה סינגלים שיצאו במסגרת של הפרויקט הזה של ג'סי, שזה הפרויקט של הדנס. אוקיי. וזהו, ועכשיו מתחיל עם משהו חדש. אבל יכול להיות שזה נתן בעצם את הבסיס של הפירמידה, כדי להכיר אותך, להכיר את הדבר, שעכשיו אתה בעצם יוצא לדרך חדשה. סינגל חדש בדרך, כן. דיברנו על זה קודם, אישי רזיאל, זוהת, מצלמה יכולה לתפוס, איזה אתם רוצים שאני אלך? יש? זוהת, אישי רזיאל, כבר לא ג'סי, for you. בוא תספר לנו שנייה אחת על השיר הזה, אמרנו קודם שזה באמת ב-48 שעות? 48 שעות נכתב והופק, וצילמנו קליפ תוך איזה שבוע, שבוע וחצי, וזהו, ופשוט יצא לעבר עולם, זה משהו שהייתי חייב להוציא, וזה הדבר, אני לא מגדיר אותו כמשהו מסחרי בכלל, אבל זה משהו שאתה חייב להוציא. אז יש לך, אז בתור בן אדם שיש לו את הפרנסה, אתה יודע, הרבה בעד אומנים, אנחנו רואים שבאמת נורא קשה להפיק אלבום ראשון בכלל, אתה יודע,
אפילו סינגל, אנשים נלחמים. אבל יש את הפריבילגיה של אולפן. ולך יש את הפריבילגיה באמת. יש לך את האולפן, יש לך יותר את הקלות לעשות את זה, וגם יש לך פרנסה בטוחה במקום אחד. תופס את הזמן בערב וזה. וזה נותן לך נוחות באמת להשאיר את המוזיקה כהנאה, כמקום מאוד נקי. נכון. אני מודה לאלוהים כל יום על זה, כי זה באמת לא משהו שכל אומן או זמר יכול להרשות לעצמו. בוא תספר לי את הסיפור, ככה, משהו בקטנה. ראשי פרקים, ראשי פרקים. לא לדבר עליה, לא לדבר עליה, כי זאת את, זה לא הוא. בדיוק. זה היה הוא, לא הייתי מדבר, הייתי אומר, וואלה. אבל אני יכול להגיד לך שהשיר הזה באמת לדעתי הרבה הזדהו איתו. כן. וכל מי שבאמת חשב שהוא מצא את האחת שלו, ואולי, אולי איבד אותה. וואו. אז... שלא ידאג. יכול להקשיב, זהו. בוא נשמע, אולי זה שיר תקווה. או שכן ידאג. או שכן ידאג. אז בוא נשמע את זה, זה הזמן. בוא נכיר גם את אורי. אורי שלזינגר. שהוא אגב שותף להפקה. שותף להפקה, הוא גם מנגן בהפקה עצמה, הבנתי. נכון, הוא מנגן את הפסנתר. אז בכבוד, שלום עליך. זה לא מחובר לסאונד, אז אנחנו... הבנו שם, אתה לא שלום. פנטומימה. בכבוד, בוא נשמע אתכם. זוהת, איש הרזיאל, בכורה. יס. יאללה, בכבוד. תרביצת. כשאמרת שאני מוותר, למה התכוונת? כי פחות או יותר, זו את שוויתרת. אז מה אם ויתרת? ניסיתי לחשוב, לעשות את כל מה שביקשת. נתתי לך זמן, וזה לא השתלם. אני שוב מדמה. זו את, אני יודע ותמיד ידעתי שזו את. אולי, אולי את לא רואה טוב כי חשוך מדי, אבל זו את. חשבת שאני מדמיין, מתאהב בקלות, מחפש אהבה, אבל זה לא פשוט, זה לא פשוט. ראית שאני מתקרב וידעת מה יקרה, ידעת שיהיה עוד אחד שיבכה, ועדיין בוכה, עדיין בוכה. כי זו את, אני יודע ותמיד ידעתי שזו את. אולי, אולי את לא רואה טוב כי חשוך מדי, אבל זו את. אני לא רוצה להקשיב, לא, לא, הלב הזה עשה המון טעויות, אבל חייב להגיד לך ששרתי פינה בטוח לי להיות. כי זו את, אני יודע ותמיד ידעתי שזו את. אולי, אולי את לא רואה טוב כי חשוב מדי, אבל זו את. תודה. סחטן עליך. Thank you. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. בכבוד. Thank you. תודה רבה גם... מה צילמת? אני מצלם אותך ואני מעלה את זה אחר כך לטוויטר שלי, ואז זה עובר למובלי, ומשם אנשים יכולים לצפות. גם לזה הזמן להזכיר גם לאנשים ברדיו, שאם בא לכם לראות מי הוא, אנחנו גם נוריד את זה לטוויטר. בכיף. לשתף. בחיף. אנחנו משתפים, זה חלק מזה. בואי, sure תדעת מה אני מרגיש כי... קודם כל זה מדהים, אבל מה שמעניין אותי באמת זה... אתה פתאום חשוף יותר, אתה נותן חומרים משל עצמך. אני. אתה אתה. נכון. אתה כבר לא מילים של אחר, אתה כבר לא לחן של אחר, אתה לא כבר משחק טכנית, אתה יודע, סו קול טכנית, ברור שיש הרבה נשמה גם בעיבודים המוזיקליים. רצית קור טוב מהסיפור. כן. אז מי שזה כתוב עליה, השיר הזה, היא בעצם, השיחה הראשונה שלנו הייתה, אולי תשאיר משהו מקורי. וואלה. תראה את האבסורד. מה אתה אומר? אז זהו, ועד כאן משתפים. לא, אבל זה העניין, פשוט אתם כבר לא ביחד, אבל היא השאירה לך את המשפט של אולי תשאיר מקורי. נכון. וזה נשאר. נשאר. יפה.
טוב, חברים, אנחנו רוצים קצת פייסבוק, ברשותכם, קצת להזכיר... או, יש לנו רעיונות לשירים, בא לך לשמוע? שוב. בא לך, אתה איתי? בטח, לך על זה. טוב, שיר לחידוש, הולך למערב, מני בגר. רוצה שנבצע גם בלייב? לא מכיר. לא מכיר. לא מכיר, חוב. הדרך אל הכפר, ריב כזו. נכון. זה היה בפסטיגל, כשהייתי ילד, הייתי בפסטיגל הזה. יפה. נכון. מה אתה אומר, מה עשית? כאורח או כמופיע? לא, צפיתי בו. אה, צפית בפסטיגל. שיר טוב לקאבר, לא? מעולה. יאללה, נו. שנים לו את המשקל, כן. יפה, אפשר לשנות. מה אתה אומר, שלזינגר? לא שומעים אותך, אבל אתה אומר שאפשר. יפה. טוב, אני רוצה להזמין אתכם, גם הצופים המאזינים שלנו, למשחק שלנו, שאנחנו נשחק תכף. מיטלמן 402. בואו צחקו איתנו, סמסו את המילה מיטלמן למספר 402. ורק ככה תוכלו לעלות לשידור ולקחת... ולקחת... פרסים! פרסים גדולים! פרסים גדולים, יפה. טוב, אנחנו רוצים לשמוע שיר אולי? קצת בא לכם? ככה, כדי להבין באמת, להכיר את ג'סי. עכשיו הכרנו את אישי רזיאל. נכון. בואו נתן עוד תזכורת לג'סי. לילה. לילה, לא שוליים. קליפ שצולם בחצי שעה. מה אתה אומר? בלי תכנון צלם קליפ. ואין בחורות בקליפ, חבר'ה. בכלל, אין בכלל בחורות. אז אנשי הרדיו, מי שמאזין לנו, אל תדאגו, אל תרגישו רע. אין הרבה בחורות, התכוונתי. יש בחורות. בוא נשמע את לילה. לילה, כמובן, למאזיני הרדיו, צפו בקליפ, בהזדמנות שיהיה לכם. קליפ שצילמתם חצי שעה. חצי שעה, זהו. ככה, לקחת את החברות, חברים, ויצאתם לדרך. לקחנו את הרקדניות, את ציון בראון, ויאללה. ויצאתם לדרך. תגיד לי, מה אנחנו עכשיו, מה עתיד? זאת אומרת, לאיזה כיוונים? רק... אתה פתוח. כן. אישי רזיאל. לא תכננתי את זה. לא תכננת את זה. אבל אתה יודע, דברים, אתה יודע, קוראים לו מתוכננים, ואז נכון? מתקדמים איתם. אז נכון. מה עובר לך עכשיו בראש? יש לך, אוקיי, אנחנו מבינים את הקריירה של ה...
קריינות וג'ינגלים. זה תמיד יישאר, זה העוגן שלך עכשיו. כן, והמוזיקה. והמוזיקה, אנחנו נשמע עוד עיבודים חדשנים. אני מניח שהאלבום הזה של הדנס ייסגר. אז אתה תסגור אלבום דנס, ואז אולי אתה תתפנה למקום מקורי. אולי דנס מקורי גם יכול להיות. יפה. אני אוהב דנס. דנס מקורי, זה גם טוב. ראית? שילוב. תכלס, יפה. אז עכשיו, אתה יודע, זה, איך אתה מבחינת הרשת? אתה משחק, אתה יודע, קצת מעניין אותי מה, אם אתה... מה, אינטרנט? כן. חזק. חזק? כן. בוא תגידי מה זה חזק. מה, מבחינת... פייסבוקים, חזק, אתה מעריך את החומרים שלך, יוטיוב, עמוד, זה, כן? כן, מכירים אותי בעיקר מה... מהרשת. מהמדיום הזה. אני חושב אנחנו גם הכרנו אותו דרך הרשת, יצאנו לשמוע, אני חושב את השירים שלך, ואז תתחיל לבדוק. שמע, אין מוצא הראשון שלי... מי עשה את השיר, אתה מבין? יפה, אין מוצא הראשון שלי, הדבקתי את הקול שלי לפרצוף של אדם. אז, ורצנו טיזר כזה במשך שבוע. מה אתה אומר? של הפזמון, כן. אז בגלל זה עשה רעש. אז אתה עובד, זאת אומרת, פייסבוק, אתה מנסה ואתה מקדם את זה? חזק, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, הכל. אתה חושב שאפשר, סתם שאלה ככה מעניינת אותי, אתה חושב שאפשר באמת לעקוף את מה ש... את הרדיו? כן. אני חושב שבעידן של היום יש לנו כוכבי אינטרנט שאנחנו אפילו לא... אתה יודע, את הרדיו פחות... למשל, לקח דוגמה את איזי, ראפר. כן, נכון. בן אדם עכשיו נכנס לפסטיגל, מוכשר כמו שד. רק דרך הרשת. והילדים מכירים אותו דרך הרשת, יש לו עמוד עם עשרות אלפי לייקים, כאילו, וזה הכל אינטרנט. רק רשת. הוא היה אצלנו גם בתוכנית. מדהים. איזי. נכון. יפה, ויש כוח לאינטרנט כנראה. טוב, יש לנו עוד הצעות אולי, בוא נבדוק אם יש לנו עוד הצעות לשירים. כל דבר התבלגן לי פה. איך? כן, ביקשנו מכם להציע, אבל בינתיים אנחנו רואים את השיר, טוב, זה התערבב לי כבר העמודים. תסלחו לי, רגע. אנחנו רוצים להיפרד ולהגיד שלום לאישי רזיאל, המכונה ג'סי, בחלק משיריו. ואנחנו רוצים רק תודה, רק שיהיה בהצלחה. יאללה, תודה. היה לנו כיף איתך. גם לי. ממש. שיהיה בהצלחה בכל דרך, בכל שלל הקריירות שלך. Thank you. מפעל שלי שלך. טוב, חברים, אנחנו מיד, כאמור, עם אור בן ברוך.